דמיינו את הסיפור הבא. בני החליט שהוא רוצה לרכוש דירה. הוא פנה ליועץ משכנתאות אחרי שכבר החליט בדיוק איזו דירה הוא רוצה לקנות. דירת 3 חדרים בהרצליה. הוא מגיע ליועץ ומבקש שיעזור לו מול הבנק. בני רוצה לקבל את המשכנתה הכי טובה שאפשר. היועץ משיב לו שהוא החליט שבני, במקום לקנות את הדירה בהרצליה, יקנה דירת 3 חדרים, אבל בפתח תקווה. בני לא מבין למה היועץ מתערב לו בשיקול של איזו דירה לקנות. הוא בסך הכל רוצה עזרה עם המשכנתה. יועץ משכנתה אמור לעזור בקבלת משכנתה. בני פונה ליועץ ואומר לו, עם כל הכבוד, אני רוצה לקנות את הדירה בהרצליה. אני הלקוח, אומר בני, ואני מחליט. היועץ משיב לו שאולי זה מה שהוא רוצה, אבל הוא יועץ, וזו השקעה כלכלית, חברתית וסביבתית נכונה יותר. בני לא מרוצה מהיחס שהוא מקבל ואומר ליועץ שאם זו הגישה, אז הוא יבקש עזרה מיועץ אחר. היועץ משיב לבני שכבר מאוחר מדי בשביל זה. הוא שוחח עם הבנק וסגר בשבילו את הנושא. מזל טוב, יש לך דירה בפתח תקווה. בני המום, אבל היועץ מרגיע אותו. אל תדאג בני, אתה יכול לבחור איזה צבע שתרצה לארונות המטבח. מי מאיתנו היה מוכן לקבל מציאות כזו? אף אחד, נכון? אבל הייעוץ המשפטי של הממשלה פועל בדיוק בצורה הזו. היועץ הופך למי שמחליט עבורכם. כשראש הממשלה או אחד השרים רוצה לקדם את המדיניות שציבור הבוחרים שלו שלח אותו לקדם, הוא עלול להיבלם בידי הייעוץ המשפטי, שאומר לו מה נכון ומה לא נכון לעשות. אבל זה לא התפקיד של היועץ המשפטי. התפקיד של היועץ המשפטי זה להסביר איך עושים את זה מבחינה משפטית. כמה נחמד היה אם היועץ המשפטי ישמש למעשה כיועץ. לא מקבל החלטות, לא רב ראשי, לא תליין, אלא פשוט יועץ. מה שיהיה טוב יותר הוא ששר שירצה לקדים מדיניות יפנה ליועץ רק אם עולה שאלה משפטית, והיועץ יחווה את חוות דעתו המקצועית. השר יוכל גם לפנות ליועץ משפטי חיצוני, במידה והיועץ של המשרד לא ידע לספק את מה שנדרש. בדיוק כמו שהיינו רוצים שיועץ המשכנתאות יתנהל מול בני.